אנשים מה קורה, זאת שוב פעם אני מיכל. כי תכלס, מי כבר יכולה להיות בערוץ הזה חוץ ממני? אז בסרטון של היום הכנתי לכם מערכון על משפטים שתלמידים כנראה בחיים לא יגידו. תכתבו לי בתגובות מה המקצוע הכי שנו עליכם בבית ספר. אני ממש שנאתי מתמטיקה. באמת שגם מעניין אותי לשמוע מה המקצוע הכי אהוב עליכם בבית ספר. ואני ממש אהבתי ספרות. ובואו ננסה להגיע ל-9,444 לייקים. אם אתם מוצאים את עצמכם צופים הרבה בסרטונים שלי, אז אני אשמח שתצטרפו למשפחה שלנו ותרשמו לערוץ. זה לגמרי בחינם. ואם אתם גם רוצים לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש, אז פשוט תפעילו את הפעמון שמופיע ממש ליד כפתור ההרשמה. אז בלי חפירות מיותרות. אפילו שחפרתי ברמות על. אז בואו נתחיל בסרטון. איך אני אוהבת את בית ספר, לא בא לי בחיים לחזור הביתה. המורה, את יכולה לשלוח אותי למנהל ושיקראו להורים שלי לשיחה? יואו, איך בא לי להיכשל במבחן באנגלית? המורה, שכחת לבדוק למי יש ציוד, רק שתדעי שאני שכחתי את החוברת שלי בהיסטוריה. איך אני שונאת את הצלצול ההפסקה, לא צריכה הפסקה. המורה, אולי נמשיך ללמוד גם בהפסקה? היי! אסור להעתיק במבחן. אם אתה תעתיק, אני אצעק למורה ואגיד שאתה מעתיק במבחן. המורה, אני יודעת שלא ראית, אבל רק שתדעי שאיחרתי לשיעור, אז תרשמי לי איחור. מה? יש לנו רק 6 מבחנים? זה כלום, מה זה שיביאו לנו עוד? מתמטיקה של הקבצה א' זה מה זה קל? איזה בסה, בקרוב יש חופש גדול. חופש גדול זה השטן. וואי, המורה, הלוואי והיית אמא שלי. איך אני אוהבת שלא מרשים לנו פלאפונים בזמן שיעור? אני מכורה לשיעור הרבה יותר מלפלאפון. המורה, רק שתדעי שכל הכיתה העתיקה ממני את השיעורי בית. איזה כיף! יש לי כבר 20 חיסורים! זה אומר שאני לא רשאית לקבל תעודה ושישאירו אותי כיתה! אני שונאת את ימי שישי, הם כל כך קצרים! וואי המורה, איזה יפה התלבשת! אולי תלבישי אותי גם? מה זאת אומרת יש שיעור חופשי? לא, נו, אבל אני רוצה ללמוד! אני שונאת שיעור חופשי! מחר אספת הורים! איזה כיף! סוף סוף ההורים שלי ידעו איזה תלמידה רעה אני! וואי, המבחן היה ממש קל, חבל שלא עשו אותו יותר קשה. מה? אני לא אקבל תעודה רק בגלל שלא הגעתי לשיעורי ספורט? זה ממש פייר, כל הכבוד. המורה, בבקשה תביאי לנו שיעורי בית, כל כך משעמם לי בבית, והתחביב הכי גדול שלי זה להכין שיעורים. המורה, לא בדקת לנו שיעורי בית, ורק שתדעי שרק אני הכנתי שיעורים ואף אחד אחר לא הכין. המורה, החיים שלך מה זה מעניינים? בבקשה תספרי לנו עוד על עצמך. וואי, בא לי לישון בבית ספר, יש פה אווירה מדהימה. איזה כיף, יש בוחן פתע! אומייגאד, נכשלתי במבחן, קיבלתי 40, איזה כיף! המורה, אפשר להקדים את השיעור ל-7 בבוקר במקום ל-8? כאילו, 8 זה ממש מאוחר, בוא נקדים את זה, אפילו 6 בבוקר. 5 בבוקר. מענישים את כל הכיתה רק בגלל תלמיד אחד? וואלה, צודקים, כל הכבוד, זה יגבש אותנו. המורה, שתדעי שאני ממש אוהבת שאת צועקת עלינו. הלוואי וכל יום היה יום ראשון, זה פשוט היום הכי טוב בשבוע. המורה, נפלו לך דפים של התשובות למבחן. יואו, אני לא מאמינה שאני כבר בכיתה י"ב. אוף, בא לי להתחיל הכל מההתחלה. המורה, בבקשה תתני לי עונש. מגיע לי ריתוק על זה שדיברתי באמצע השיעור. וואי, החלום הכי גדול שלי זה להישאר כיתה. המורה, הוצאתי את הפלאפון כדי לבדוק מה השעה. בבקשה תקחי לי אותו. נו, מה עוד פעם לראות סרט בשיעור? זה משעמם. המורה, תני לנו לקרוא מהספר. הלוואי והמורה לספורט תביא לנו 40 קילומטר לרוץ. זהו? את מביאה לנו רק 2 תרגילים לעשות בבית למחר? זה כלום, המורה, תביא לנו לפחות 50 תרגילים. וואי, חולצה אחידה זה מה זה יפה, אני יכולה כל היום להיות עם זה. לא, נגמר בית ספר, למה? טוב,
אז אלו כל המשפטים שחשבתי עליהם. אם יש לכם עוד רעיונות למשפטים שלא אמרתי, אז תכתבו לי בתגובות. אם אתם רוצים, נעשה גם חלק 2. אז אתם עכשיו ראיתם את המערכון שעשיתי לכם, אבל כמו שאתם יודעים, לכל מערכון יש פספוסים. וכשאני אומרת משפט אחד, אז תהיו בטוחים שאמרתי אותו לפחות 100 פעמים. השטג בעיות של יוטיוברים. האמת שזה ממש מצחיק. אמרתי, אני חייבת להראות לכם כמה פעמים חזרתי על עצמי. זה פשוט מחרפן. בואו נראה את הפספוסים המביכים שלי, בבקשה. איך אני שונאת את הצלצול להפסקה? לא צריכה להפסקה, אה? איך אני שונאת את הצלצול להפסקה? איך אני שונאת את הצלצול להפסקה? אוף! לא צריכה להפסקה. איך אני שונאת את הצלצול ההפסקה, אוף, לא צריכה הפסקה. איך אני שונאת את הצלצול, איך אני שונאת את הצלצול ההפסקה, אוף. לא צריכה הפסקה. איך אני שונאת את הצלצול, המורה לא בדק לנו שיעורי בית, רק אני... המורה לא בדק לנו שיעורי... המורה, לא בדקת לנו שיעורי בית, ורק שתדעי שרק אני הכנתי שיעורים ואף אחר... דפים. המורה, נפלו לך דפים של... המורה, המורה, נפלו לך דפים של התשובות למבחן, תרימי אותם כדי שאף אחד לא ייקח ויעתיק. כן? או רק המורה, מה שהמשפט. נראה לי בלי כדי ש... סבבה? ספוז קייט, יש. מה הוא אומר? תרדו. מורה, בבקשה תביא לנו שיעור הבית. המורה, בבקשה תביא לנו שיעורי בית. המורה, בבקשה תביא לנו שיעור... את הפנים ככה, יד. כן, יד. כן? המורה, בבקשה תביא לנו שיעורי בית. התחביב הכי גדול שלי זה להכין שיעורי בית, וכל הזמן משם... המורה, בבקשה תביא לנו שיעורי בית. התחביב הכי גדול... לא, שנייה. סורי. המורה, בבקשה תביא לנו שיעורי בית. כל כך משעמם לי בבית, והתחביב הכי... אז זה כל הסרטון להיום, אם הגעתם עד לכאן תגיבו, ספרייה זה נחמד, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש!